טוב, טלי, הנה אני ניקיתי את הבית. אני אבוא עוד, יש לי עוד הרבה עבודה פה. באמת נערכתי למה הבית ענק, באמת ענק. פשוט נגמרתי, לא קל. זה 140 מטר, לא צחוק. זה הסלון. תראי, זה סלון ענק. תראי, זה סלון ענק. תראי, זה גודל. זהו, אני סיימתי, ניקיתי. חדרים, יש פה מלא חדרים, כבר לא השתלטתי. חדר אחד, ניקיתי אותו, קרצפתי, סידרתי מה שאפשר. עוד חדר, הנה עוד חדר, עוד חדר, עוד חדר, תראי איזה חדר ענק, גדול, תראי איזה אור בחדרים, איזה אנרגיה חיובית. איזה יופי. ועוד חדר, ועוד חדר, הנה עוד חדר, פה זה, פה יהיה המטבח. והנה עוד חדר, עוד חדר, תראי איזה חדר גדול. זה החדר שינה, תראי זה גדול. תראי זה גדול, תראי זה ענק. תראי זה ענק. ועוד חדר, לא נגמר פה. הרגת אותי בניקיון. שש חדרים. הרגת אותי. ועוד חדר, זה השביעי. יותר חדרים מבית. טוב, זה כל הזה. ניקיתי, תראי את העול, איזה ענק. זה הפינת אוכל, אבל פה אני אעשה אותו מטבח. וזה הסלון, תראי. זה המטבח, אני מפרק אותו. פה יעשה עוד חדר, יש 8 חדרים. אוקיי? וסלון ענק, תראי איזה סלון ענק. תראי איזה סלון ענק, תראי. 180 מטר הבית. פה חדר כביסה, אני אעשה פה ארון מיוחד. פה שירותים בנפרד. ניקיתי אותו אז, ג'יפה, הכל ניקיתי. פה אמבטיה ענקית. אני אסדר אותה, אעשה פה הלבשה, אמבטיה לבנה, קרמיקה לבנה. תראי, זה ענק פה, תראי, זה ענק, תראי. תראי, זה אמבטיה גדולה, תראי. תראי, רק אמבטיה זה חדר שנה. ענקית, ענקית, באמת ענקית. והסלון פשוט מפחיד. שמי, אני לקח לי לנקות את הבית הזה 4 שעות. ניקיון. מרוב שהוא ענק. תראי זה סלון ענק. תראי. עכשיו הנה, פה סידרו לנו לפני שאת מגיעה. את זוכרת שפה היה חולות ועשו גדרות אפורים יפים, עשו פה תשעים יפים. תראי זה תשעים, הכל דשא ירוק. תראי זה ירוק, עשו לכבודנו דשא ירוק. הנה עשו פה גם דשא, גינה עשו, השקיעו גינה, שמעו שמשפחת טייב מגיעים, באמת העירייה, כל הכבוד, באו, ניקו, סידרו לכבודנו, עשו פה גינה, דשא, הכל ירוק, ושמיים כחולים, תראי זה שמיים כחולים, באמת מהמם, באמת בית יפה עם אנרגיה ענקית, באמת הסלון ענק. ענק, תראי איזה סלון ענק, חדרים, 7 חדרים, בבקשה, 1, צפורו, בבקשה, 2, בבקשה, 3, בבקשה, 4, בבקשה, 4, 5, 6, והסלון הענק זה 7, 7 חדרים, 7 חדרים, יאללה, ביי, אני בדרך הביתה.